כוס מים היא דבר פשוט ביקום, אך איננה סתם כוס מים. יש שם מיליארדים של מולקולות של מים, וכל מולקולה עשויה משתי אטומים של מימן ואטום אחד של חמצן, וזה מתפרק לניוטרונים, פרוטונים ואלקטרונים. חלקם מסתובבים במהירות אדירה, וחלקם עומדים. בית חרושת משוכלל ביותר, אדיר ועצום. וזה פועל 7 ימים בשבוע, 24 שעות ביממה, ללא הפסקה, בלי שביתות עובדים והסכמי עבודה, ללא שום תקלה. בשינוי קטן בהרכב האטום, עיר שלמה נחרבת. וכן כל היקום בנוי מאטומים ואלקטרונים המסובבים ללא הפסקה. על אחת כמה וכמה, כאשר מדובר על שאר גדולי הברואים כמו השמש, הירח והכוכבים, המוח האנושי ושאר עברי האדם שאינם משתווים לשום אמצעי טכנולוגי משוכלל ככל שיהיה. מי ברא ומחיה את הכל? הייתכן שהכל נוצר במקרה? מה ההבדל בין אדם חי לאדם מת?